חוכמת האמת. הקדמונים בחרו לעצמם דרך פרטי, ואני בחרתי דרך כללי, כי לדעתי מותאם יותר לעניין אלוקי, להלבישו בצירופי אותיות נצחיות, אשר לא יקבלו שינוי לעולם. רצוני לומר, שעם הצלחתם הגופני, גם לא יקבלו שינוי בשום מקום ובשום זמן. לכן דבריי מוגבלים. מטעם הנ"ל, הוכרחתי להביע גם את הרוחניות בדרך כללי. אולם, תחת זה בחרתי לבאר כל הפרטים והצירופים הרוחניים עד לפרטי פרטים אשר אין להם מוצא ומקור אחר, זולת מפי הכלל הזה, דהיינו טוהרת הקבלה. ומתוך שאני מבאר את הפרטים הרוחניים בלי הלבשה בצירופים גשמיים, יועיל הדבר הרבה להתפתחות ההשגה, וחוכמה זו נקראת חוכמת האמת. שוב, חוכמת האמת. הקדמונים בחרו לעצמם דרך פרטי, ואני בחרתי דרך כללי, כי לדעתי מותאם יותר לעניין אלוקי, להלבישו בצירופי אותיות נצחיות, אשר לא יקבלו שינוי לעולם. רצוני לומר, שעם הצלחתם הגופני, גם לא יקבלו שינוי בשום מקום ובשום זמן. לכן, דבריי מוגבלים. מטעם הנ"ל, הוכרחתי להביע גם את הרוחניות. בדרך כללי. אולם, תחת זה, בחרתי לבאר כל הפרטים והצירופים הרוחניים, עד לפרטי פרטים, אשר אין להם מוצא ומקור אחר, זולת מפי הכלל הזה. דהיינו, טוהרת הקבלה. ומתוך שאני מבאר את הפרטים הרוחניים בלי הלבשה בצירופים גשמיים, יועיל הדבר הרבה להתפתחות ההשגה, וחוכמה זו נקראת חוכמת האמת. כן. כותרת הנבואה. כן. בנבואה לא יארע טעות או שקר. כי באור האמת הנובע מהשם יתברך, איך ייפול בו טעות? אלא ודאי כמו הגשם והשלג היורד מהשמיים על האדמה, ושמה לא ישוב עד שיצליח בשליחותו, אבל עם כל זאת, יש הבחן במקבל, דהיינו באדמה, כי האדמה שהכשירוה על ידי סיכול וחרישה וכדומה, מסוגלת לקבל טוב יותר מאשר האדמה שלא הכשירוה. הכל תלוי בהכשרה. כמו כן, ודאי שיש הבחן על כל פנים בנביאים המקבלים. שאין אחד במעלה כחברו ממש, שגדלות וקטנות זו נבחנת כפי ההכנה שבאותו הנביא. והנה הקטן במעלה מסיבת חוסר ההכנה המעולה, בהכרח שיפיל איזה נטייה במהלך האור הנשפע אליו. שייתכן היה לומר עליו שאור הנבואה אינו מקבל טעות כנ"ל, אבל קטנותו גורמת לו ריבוי בצירופי אותיות, שהוא ריבוי צינורות וכלים, עד שיבוא לו הנבואה לידי השגה. כותרת הצלחה נבואי הוא המהירות. אף על פי שלבסוף מתגלית כל האמת שבנבואה, בהצלחה הרצויה, מכל מקום גרם הנביא הקטן במעלה דרך ארוכה אל האנשים שאליהם נשלח בנבואתו. מה שאין כן הגדול במעלה, אשר הכנתו שלמה יותר, הרי לא יארע לו שום נטייה בעת קבלת נבואתו מהשם יתברך. ומכיוון שכן, לא ירבה בצינורות וכלים, ועל כן נבואתו ברורה, קצרה ומקובלת בנקל ובמהירות. לאותם שאליהם נשלח. כותרת אפשר שהקטן במעלה יצליח יותר מהגדול. מלבד האמור, ייתכן שהקטן שבנביאים יצליח בנבואתו, בעניין המהירות כנ"ל, יותר מנביא היותר גדול שבנביאים. והוא מטעם שנסמך על הגילויים של הנביאים הקודמים שסללו לו הדרך. הוא מובן שגם תלוי בהתפתחות השומעים את נבואתו, כי לדברים קצרים וברורים צריכים לדור מפותח יותר, שיהיו מוכשרים להבינו. ומכוח שתי הוספות האלו, אם יספחו לקטן במעלה, יכול להצליח לאין ארוך מהגדול. כותרת, סוד הנבואה שבדורות. אף על פי שמשה רבנו, עליו השלום, קיבל התורה והחוקים לכל הדורות, עד שאין הנביא רשאי לחדש דבר. עם כל זה, נבואתו ניתנה לו אלא לזמן. ועל זה מעיד הכתוב, נביא מקרבך, מאחיך, כמיני יקים לך השם אלוקים, סליחה, נביא מקרבך, מאחיך, כמוני יקים לך השם אלוקיך, אליו תשמעון. ואם נבואת משה רבנו עליו השלום הייתה מספקת לנצחיות, למה לא להשם יתברך להקים עוד נביאים כמותו? אלא ודאי שאין נבואתו מועילה אלא לזמן מסוים. בככלות הזמן, שולח השם יתברך נביא אחר להמשיך ולהשלים חפץ השם יתברך. אלא ודאי שאין הנביא רשאי לחדש דבר או לגרוע, שאם כן היה בחינת חיסרון בנביא שקדם לו חס ושלום. ודבר השם תמיד בכל השלמות. בסוד הכתוב, אני ראשון ואני אחרון. אלא כל תפקידו הוא להמשיך אותה הנבואה לאותם הדורות שכבר אינם ראויים לקבל מהראשון. והנביא האחרון הוא סוד משיח, כלומר המשלים את כולם. אך ודאי שגם הוא אינו רשאי להוסיף או לגרוע, אלא שהצלחתו תהיה יותר גדולה שכל הדור יוכשר לקבל את דבריו ויושלמו על ידו. והוא משני הטעמים הנ"ל, או מחמת גדלותם, או מחמת בני דורו, כנ"ל. או מחמת שניהם. עיקר ההצלחה הנבואי עיקר ההצלחה הנבואי הוא להמשיך אור העליון עד לדרי מטה, והמורידו ביותר למטה הוא המצליח ביותר. ועניין מעלה ומטה נבחן ברוח ובטובה הגופנית, כי הגופניות המושגת על ידי הנבואה היא הנקודה הנותנת אחיזה לבני העולם, ונודע שעיקר נקודת הכובד בעבודת השם יתברך היא האחיזה הראשונה. שוב, עיקר ההצלחה הנבואי עיקר ההצלחה הנבואי הוא להמשיך אור העליון עד לדרי מטה, והמורידו ביותר למטה הוא המצליח ביותר. ועניין מעלה ומטה נבחן ברוח ובטובה גופנית. כי הגופניות המושגת על ידי הנבואה היא הנקודה הנותנת אחיזה לבני העולם. ונודע שעיקר נקודת הכובד בעבודת השם יתברך, היא האחיזה הראשונה. כוח כללי וכוח פרטי. ייחודם הוא סוד ייחוד קודשה בריחו ושכינתי. כוח פרטי הוא איסור הקבלה עד לשיעור הנמוך ביותר. כוח כללי הוא ריבוי ההשפעה עד בכל מאודו ונפשו. שוב, כוח כללי וכוח פרטי. ייחודם הוא סוד ייחוד קודשא בריחו ושכינתא. <laughs> כוח פרטי הוא איסור הקבלה עד לשיעור הנמוך ביותר. כוח כללי הוא ריבוי ההשפעה עד בכל מאודו ונפשו.